המשמר, עמוד. המשמר יפנה לשמאל. שמאלה. שלום רב לכם מהר הרצל בירושלים. טקס סיום יום הזיכרון, הדלקת המשואות ופתיחת חגיגות יום העצמאות. בעוד זמן קצר יתחיל כאן הטקס המסורתי של הדלקת המשואות והעברת הדגלים. שנת העצמאות ה-58 של מדינת ישראל עומדת השנה בסימן פיתוח הנגב והגליל. ההחלטה שקיבלה הממשלה מבטאת את החשיבות הרבה שמייחסת הממשלה לפיתוח האזורים האלה ולמחויבות שלה להצעיד את האזורים האלה לעבר עתיד טוב יותר. אני יהודה דקל, בן בלה דוידוביץ' וז'ק דקלו, זיכרונם לברכה, אנשי העלייה הרביעית ממייסדי הרצליה, איש פלמח ומקימי קיבוץ עירון בגליל. הסמכתי במדעי החקלאות, עבדתי 37 שנים במחלקה להתיישבות של הסוכנות היהודית, מהן 8 בתפקיד מנהל כללי. הקמתי וניהלתי חברת תעשיות בהתיישבות הכפרית. אני פועל בארץ ובעולם לקידומו של פיתוח וחינוך חקלאי. יושב ראש הוועד המנהל של המועצה לשימור מבנים ואתרי התיישבות. מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-58 למדינת ישראל, לכבוד מגשימי חלום הדורות לשיבת ציון, ובהם הוריי וחבריי מיישבי הארץ לגבולותיה. לכבוד השתתפותו הפעילה של העם היהודי בבניין הארץ. לכבוד הארגונים והמוסדות בתנועה הציונית ובמדינה העוסקים בפיתוח, בהתיישבות ובאיכות חיים ולתפארת מדינת ישראל.